שהגיע אליי וכל מי שהגיע עד היום קיבל את מה שברוב המקרים הוא לא יקבל בשום מקום. ולמה אני בטוח במה שאני אומר? כי רוב הלקוחות היום הם כבר חברים שלי, ביקר לי, צורכים לי מתנות, וזה הכי מגניב וזה הכי סטייל וזה הכי כיף בעולם. בוא, בסוף אנחנו אנשים, כאילו, אני לא איזה אתר, ספק, שלא יודע, אם יקרה משהו חס וחלילה, לא לך עם מי לדבר. בקטע הכי פרקטי, באמת, מתזכר אתכם לילה לפני, עושה לכם צ'ק-אין, שולח לכם אישורים של הזמנות, טיסה, מלון, העברות, אטרקציות. אני מקושר עם מדריכים מקומיים, עם חברות ענק כמו אלעל. לקוח מגיע אליי, מקבל את כל המעטפת. אני אגיד לך גם יותר מזה. היה לי הזמנה של 4 משפחות למלון מסוים מאוד מפואר, אוקיי, בדוביי, ורציתי לדעת האם הוא כולל כניסה, כי בהזמנה היה רשום שהוא כולל כניסה. מה הספק אמר? שהוא לא כולל כניסה. אני לבד הגעתי עד איש קשר של אותו מלון, דיברתי איתו, גם העליתי על זה לסטורי, והוא אישר לי שכן. זאת אומרת, אני מוודא הכל מהכל, ואני אומר לך, לא כל אחד היה עושה.